זה המיניבוס שעשו עליו לינץ' ביום שישי. הוא הכל מנופץ. אני אצלם יש לי דרגה ביי. וואי, רואי כמה אבנים מחשימים. אז התשובה כן, התשובה היא כן, אני לא נכנסתי, אני עשינו שני דברים, נצחנו באמת, המשטר לא מבינה שמדובר באמת בעניין של זמן, עד שמישהו חס וחלילה יפגע. הרב ראה את הרכב של אלור? לא, איפה הוא? חניה, אבל כאילו, אם העד שלו היה כאילו בתוך האוטו, עדיף לו לחלום על זה, כאילו, עדיף לו לחשוב על זה. שלח לי גם אחרי זה, זה אתה. זה התמונה של הסלקן של הילד. חלון, חלון פשוט בתוך הסלקן. מה, זה בצילום של זה?